ברוכים הנמצאים על שבאתם לכבד את השקת הספר ולשמוח איתנו. עמוס, 4.5 שנים ישבת על המדוכה וכתבת. 4.5 שנים אני לצדך מצפה כל בוקר לדפים החמימים הנפלטים מן המדפסת על מנת לקרוא את יבול הלילה. עכשיו הם כבר לא מחכים לי, מפני שהספר שלך, מלאכים על התקרה, יצא לאור. תכלית העולם וכל אשר בו הוא איש חכם וטוב. כך כתב הרמב"ם. יש האומרים שהחוכמה באה עם הגיל, וישנם לא מעט אנשים שמחכים בסבלנות שזה אומנם יקרה להם. אתה נולדת חכם וטוב, והסקרנות הובילה אותך להרחיב עד אין קץ את תחומי ההתעניינות שלך. תכלית העולם התקיימה בך. העונג שלי, ואני מניחה גם של אנשים אחרים, הוא לשוחח איתך ולשמוע את התובנות שלך. אתה מים חיים בשבילי, ועד כמה שאני מכירה אותך, בראש שלך כבר נכתב ספר חדש, ודגדוג הציפייה כבר מתחיל. אני יודעת שעוד יבואו ספרים רבים, ואני כאן לצדך, אוהבת, תומכת ומחכה. איך אפשר לא לנשק? אתה יכול?